חזרנו. בשבוע שעבר דיברתי קצת על נתוני אבטלה והתעסוקה שפרסמה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה אל מול הנתונים של שירות התעסוקה. ועל הדרך אמרתי את זה. אנחנו מגיעים לחצי מיליון מובטלים. 12.5% כמעט. שזה המון, אבל זה הרבה יותר טוב מה-21.5% ששירות התעסוקה מפרסם כל יום, למרות שאין שום סמכות לעשות את זה. חלק מהגולשים כתבו לי, ובצדק, שזה לא מספיק רק להגיד את זה. אורל רון, למשל, ביקש הסבר רציני יותר, למה המספרים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה אמינים יותר. וליאורה לוי אמרה שמעניין אותה לדעת מה המספרים של לשכת התעסוקה מתעקשת לפרסם. אז הנה, בואו נצלול פנימה לתוך המספרים. שירות התעסוקה, נכון ליום חמישי, אומר, יש בישראל 857,000 דורשי עבודה. שימו לב, לא מובטלים, דורשי עבודה. הניואנס הזה חשוב. דורשי עבודה שווה אנשים שנרשמו בשירות התעסוקה כלא עובדים ולא שינו מאז סטטוס. אבל בשירות התעסוקה לא מסתפקים בזה. הם טוענים בסוף ההודעות שלהם ששיעור האבטלה הוא 20%. ואני טוען שזה לא נכון. ולא רק אני, גם ביטוח לאומי טוען. ביטוח לאומי מקבל באופן קבוע את נתוני שירות התעסוקה בשביל לדעת למי לשלם קצבת אבטלה, מובטלים שעומדים בתנאים. מבדיקה חדשה של ביטוח לאומי, בערך 350,000 אנשים מהאנשים ששירות התעסוקה מדווח עליהם בתור מובטלים, אז הם לא מובטלים. הנה הפירוט. לפי ביטוח לאומי, יש 281,000 ישראלים שחזרו לשוק העבודה. הם פשוט לא עדכנו את שירות התעסוקה. הם כן עדכנו את הביטוח הלאומי. הלאה. עוד 92,000 ישראלים מעולם לא הגישו תביעת דמי אבטלה לביטוח הלאומי. לפי הבדיקה של הביטוח הלאומי, לפחות מחצית מהם נרשמו בהתחלה לשירות התעסוקה, אבל די מהר חזרו לעבוד. אנחנו כבר על יותר מ-300,000 אנשים, ובביטוח הלאומי אומרים שאולי 20,000 מהם מובטלים בפועל. הלאה. יש עוד 100,000 ישראלים, פלוס מינוס, שאולי רשומים בשירות התעסוקה, אבל לא יכולים להיחשב כמובטלים בפועל. הם פשוט לא עומדים בתנאים, או שהבקשה שלהם נדחתה. על אלה עוד אפשר להתווכח, חלקם אולי באמת לא עובדים, אנחנו לא באמת יודעים, אבל מצד שני גם לא יכולים להיחשב כמובטלים באופן רשמי. בשירות התעסוקה מודעים לבעייתיות של הדיווח שלהם, אבל עדיין דוחים את הממצאים של הביטוח הלאומי. איפה כל זה שם אותנו? בבלגן, זה איפה. צוות מיוחד שמינה ראש הממשלה צפוי להמליץ בקרוב מספר המלצות כיצד להתמודד עם האבטלה הגבוהה. הראשונה שבהן צפויה להיות, לעשות סדר בדיווחים, לאחד דיווחים ולדאוג שלמקבלי ההחלטות תהיה תמונה מהימנה של המצב.